ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים בפתחה של פרשת ויגש, כאשר המתח בין האחים, המפגש בין יוסף לאחיו, תורה מתארת אותו בצורה מאוד רגשית. מיד יש בכי של יוסף, הוא גם לא יכול להתאפק, והוא נחשף לאחים שלו ומיד מרגיע אותם. לא אתם שלחתם אותי, כי האלוהים שלחני למחיה לפניכם. יש פה בעצם שני מעגלים. מעגל אחד של הסיבה והתוצאה נגלית, של מאבק בין האחים, מכירת יוסף, עליית יוסף לשלטון, הרעב, ולאחר מכן יוסף שמעטל באחים עד לנקודה הזאת שהוא משתכנע שהם חזרו בתשובה והגיע הזמן להתגלות בפניהם. אבל יוסף, כל המהלך הזה, הוא מזכיר את החלומות. הפעם הראשונה שהוא מזהה אותם, כתוב שהתורה מתארת שיוסף נזכר בחלומות שלו, יוצא החוצה, חוזר ומתנקר אליהם. וגם שהוא שומע לאחר מכן גילויים של חרטה מצד האחים, שהם אומרים שזה קרה לנו בגלל שמכרנו את יוסף, וראובן אומר להם, הלא אמרתי לכם אל תשלחו יד בילד ולא שמעתם, מתחננו אלינו. ואת יש פה גילויים של חרטה מצד האחים, ויוסף מתוודע לצד השני שהוא לא ידע, הוא שלח לבור, שומע שהיה מאבק בין האחים, היה ויכוח, וזה לא משכנע אותו להתגלות. הוא מחכה למימוש החלומות, הוא מחכה לתזמון האלוקי שבו באמת הגיע הזמן להתגלות לאחיו. הוא מעטל בהם, הוא הרי יכול לעצור עוד לפני הסיפור של הגביע, כשהוא אסר את שמעון, הוא כבר היה יכול לדאוג להתגלות ולהביא את יעקב, למנוע ממנו את הצער, אבל הוא בחר לא כך. והרמב"ן בפירושו על התורה שואל, מדוע עוד לפני כן, כשיוסף כבר עלה לגדולה, למה הוא לא שלח איגרת ליעקב אבינו? כל כך הצטער, כל כך ידע שיעקב לא היה שותף למחירה, הוא לא חשד ביעקב שהוא שלח אותו כדי שאחיו יעשו לו, שהרי יעקב קירב אותו, ואביו שמר את הדבר, נאמר כבר כשיעקב גוער בו, ואומר לו, מה, אבו נבוא אני ואימך להשתחוות לך ארצה? אבל מצד שני, ואביו שמר את הדבר. זאת אומרת, יוסף יודע שיעקב בצד שלו, שיעקב מחבב אותו. אז למה הוא לא שולח לו איזה תמידע? למה הוא לא מזמין אותו למצרים? למה הוא ממתין לראות איך הדברים התפתחו? אומר הרמב"ן, התורה מדגישה כל הזמן, יש מעבר למעגל הראשון של סיבה ותוצאה, יש גם חלום. והחלום כמוהו כנבואה, כמוהו כפשר של שליחות אלוקית, שהיא עומדת ברקע. ויוסף מבין שאי אפשר לערבב בין שני המעגלים הללו. כל מה שקורה איתו, השם עמו, וההצלחה שלו, הוא קושר את זה למעגל הפנימי יותר, של השליחות האלוקית, שהקדוש ברוך הוא שלח אותו למצרים, ולכן הוא לא שובר את הכללים, כאילו מבין שהוא, קרא לזה במרכאות, שחקן בתיאטרון שהקדוש ברוך הוא עושה פה, ולכן הוא מחכה עד לתזמון הנכון, שהמציאות תוביל אותו להתגלות. וזה גם מה שהוא אומר להם. כשהוא אומר להם, לא אתם שלחתם אותי אלא אל האלוקים, מה זה מנחם אותם? מה זה עוזר? אנחנו יודעים שהרמב״ם מעריך בכך שהקדוש ברוך הוא גזר גלות על אבותינו בברית בין הבתרים, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, זה לא פותר את המצרים מאחריות. יש לנו מצד אחד תוכנית אלוקית, מצד שני יש בחירה חופשית. הרמב״ם אומר, כל אחד מהמצרים יכל לבחור או שהוא משעבד את ישראל או שלא משעבד, ועל כן הם נהנשו.
אז זה אומר שזה שיש תוכנית אלוקית כללית, זה לא מסיר את האחריות מהפרט. אז מה בעצם יוסף עונה להם? מה הוא מנחם אותה? אומר לה, לא אתם שלחתם אותי. כן, אתם שלחתם אותי, אתם מחרתם אותי, אתם התנהגתם אליי באכזריות, ומגיע לכם להיענש, וגם זה יקרה כך, כן? על פי חז"ל, מכירת יוסף, לאחר מכן עשרת הרוגי מלכות, ויש כל מיני דברים שחז"ל קושרים לחטא הזה של מכירת יוסף. אז מה באמת הפשר של הניחום הזה, שהוא אומר להם, לא אתם שלחתם אותי אלא? אז עומק הדבר, אז יוסף אומר להם, תקשיבו, מה שריבונו של עולם ידרוש מכם זה מה שהוא ידרוש. אבל אני, היחסים בינינו, אני חי את הרובד הפנימי. עשיתם לי דברים שלא יעשו. אני יוסף אשר מחרתם אותי, הוא לא מתכחש, לא מסתיר, הוא אומר להם, אתם מחרתם אותי. אבל אני מתייחס אליכם כשליחים של הקדוש ברוך הוא. אני לא יעניש אתכם. וזה גם מה שקורה בפרשת שבוע הבאה, בפרשת ויחי, אחרי פטירתו של יעקב אבינו, שהאחים חוששים שעכשיו יבוא יוסף בחשבון איתם, ומשקרים ואומרים, אביך ציווה לפני מותו, שלא תעשה לנו רעה ועוד. עוד פעם יוסף חוזר על אותו רעיון. אומר להם, אחים יקרים, אין לי חשבון אישי איתכם. אני חי את המהלך הפנימי יותר, מה שהקדוש ברוך הוא תזמן פה. מה שהוא ידרוש מכם, הוא ידרוש. אבל אני ואתם ביחס אחר. וזו נקודה מאוד חשובה גם לחיים הפרטיים שלנו. יש לנו אחריות, יש לנו בחירה חופשית על מעשינו, על המידות שלנו, על הכעסים שלנו, על העצלנות שלנו, על הרבה פגעים ודברים שאנחנו לא עושים אותם בצורה מיטבית. וזה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, וגם אנחנו ניתן על זה דין וחשבון, הן ביום הדין והן ביום הפטירה, כשאדם עומד לפני בית דין של מעלה, אין לו תירוצים. מה שהוא היה צריך לעשות, הוא נדרש לעשות. אבל יש פה את היכולת של האדם לחיות חיים כאלה שאומרים, הגם שכשלתי אולי, הגם שלא מילאתי תפקידי בצורה מלאה, אבל אני בוחר עכשיו להתייחס לחיים במובן של השגחת השם. מה אני מתכוון לומר? אדם אומר לעצמו, העבר עין, ההווה עדיין, והעתיד כערף עין. מה הכוונה העבר עין? אין טעם להצטער על דברים שקרו. אי אפשר כל הזמן לאכול את הלב, כאילו מחשבון נפש נקי וטהור, ולהפיל על עצמנו תיקים ולהתאכזב מעצמנו, ולגרוע כוחות. בוא תבחר להסתכל במבט של יוסף. הוא לא בא בחשבון עם האחים שלו. הוא אומר להם הפוך, אל תרגזו בדרך. אומר רש"י, אל תתחילו לריב ביניכם ולכעוס על מכירתי. אבל בספרי חסידות מסבירים, אם זו הרעה של יוסף, אז למה הוא אומר בדרך? אל תרגזו, עזבו, הרי אמרנו קודם, המסר של של יוסף לאחיו, אנחנו, אני כלפיכם לפחות, מתייחס ברובד שאני אקפד האישית עליכם. אז עזבו, אל תתחילו עכשיו להתווכח מי השם במחירה. אז זה נכון גם לא בדרך, זה נכון גם באופן כללי. כמו שהזכרנו את פטירתו של יעקב אבינו, גם אחרי פטירת יעקב, אל תבואו אליי בחשש, באים, איננו לך לעבדי וכל הדבר הזה. לא, אני לא במקום הזה, אל תרגזו, אל תכעסו, תתכנסו למבט האחר. אז שואלים, אז למה דווקא מדגיש בדרך? ומתרצים, לפחות על פי החסידות, שהכוונה היא, אל תתרכזו מהדרך עצמה. תפסו את התוצאה, תתפסו לאן זה מוביל, ומה עכשיו צריך לעשות עם זה? אל תתחילו להתחשבן אחורה,
זה יכול להיות ככה, הייתי יכול להספיק את האוטובוס, הייתי יכול למצוא עבודה אחרת, הייתי יכול למצוא אישה אחרת. כל זה, זה מחשבות הבל. אל תרגזו בדרך, אל תתרגזו, אל תתמקדו בדרך. תמיד תתעסק בתוצאה. איפה אני עכשיו? ואין אני יכול להתקדם עם זה. זה מבט אחר. זה מבט שמכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה, ומילא האדם יותר רגוע. למה יותר רגוע? לא בגלל שהוא מצדיק ואומר כל מה שעשיתי היה בסדר. לא, זה לא העניין. העניין הוא שכדי לפעול, כדי להמשיך בחיים צריך כוחות. וכוחות נובעים קודם כל מאמון. אמון זה העניין של האמונה. האמון בקדוש ברוך הוא, האמון שהוא מוביל את המציאות, האמון שהניסיונות שהוא מטיל בפניי, הם נועדו בסוף לטובתי. מה זה טובתי? לא מה שאני חושב, מה שהקדוש ברוך הוא חושב, האלוהים חשבה לטובה. גם הקשיים, אדם לא זוכה לפרי בטן, הוא יכול לחוס על הקדוש ברוך הוא, יכול להיות במעמד של נעלב, במקום כזה שהוא נפגע, במקום כזה שהוא קשה לו להתפלל, ויכול להיות גם במקום אחר, ולומר, אם זה הכלים שנתת לי הקדוש ברוך הוא, אתה מעמיד אותי בניסיון מאוד קשה, מאוד קשה, אבל אני לוקח את זה קדימה. אני לא מסתכל על החברים שלי שיש להם 4 או 5 ילדים, לא מסתכל על החברים שלי שנשואים, כל אחד והתיק שלו. אני משתדל להמשיך לעבוד אותך, לעשות טוב ולחפש את השליחות שלי בחיים לאור הנתונים שאתה מוביל אותי אליהם. מילא אדם יותר רגוע. מה הכוונה? זה לא אשליה. זה אמת. זה אמת. מה? הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם, בריאותיו, ככה אומרים חז"ל. זאת אומרת, שהמקומות שאנחנו נזרקים אליהם, הניסיונות, הקשיים, וגם הסמכות, בסופו של דבר, יש פה הרבה הכרת הטוב לריבונו של עולם. על הבריאות, על החסד, על הנורמליות שיש לנו. זה דבר שהוא מקשר אותנו לקדוש ברוך הוא בכל מצב. זה שובר שוויון, במובן שאדם מודל הקדוש ברוך הוא, ואומר, הנה, אני פה, יכול להיות שלא תפקדתי טוב, אבל בכל זאת אני מודל לך, ואני רוצה בקשר איתך. זה הפשט של אל תרגזו בדרך. אל תהפכו את הדרך, דרך הכוונה המצבים, שהם מציבים את האדם עצמו, במקום כזה שהוא צריך להחליט, לקבל החלטות, להתקדם, כל הדברים הללו, אל תרגזו, קחו את זה באיזי, קחו את זה בשלוות נפש, קחו את זה במקום מאמין ובוטח, וזה עצמו יאפשר לכם לקבל החלטה טובה. אז אני חושב שזה המסר של יוסף לאחיו, לוקח להם זמן עד שהם מפנימים את זה, עד שהם באמת משוכנעים ש... שיוסף זה מה שהוא רוצה לומר להם, ושהוא לא יבוא איתם אחרי זה בקפדה. אבל יש פה מסר לדורות, התורה שלנו כתבה את זה כדי להדריך כל אחד מאיתנו, לנסות ולצאת מהמבט השטחי של, מה שאנחנו רואים בחיים וכביכול תופס אותנו, קובל אותנו ומכריח אותנו, לעבודת הנפש. עבודת הנפש אומרת שאדם רגוע, אדם במובן מסוים הוא טוב לבב. יש לו טוב פנימי שהוא אוהב אותו, אוהב את עצמו, אוהב את הקדוש ברוך הוא, ומילא אוהב את השליחות שלו בחיים. יש תוכן, יש לאן להתקדם, יש למה לקום בבוקר. זה שלווה כזאת, שיכולה להיות אם אדם מבין שיש לו 2 מעגלים. יש מעגל חיצוני של סיבה ותוצאה, ויש מעגל פנימי של השגחת השם. ויהודי, יש לו את היכולת תמיד להסתכל על החיים במבט אמוני, ומתוך כך לא להתפעל יותר מדי מענייני העולם הזה. לא מהממשלה, ולא מגזירות ליברמן, ולא מכל דברים אחרים, ולא ממידות הנפש שאדם לפעמים מתאכזב מעצמו. מכעסים, כמו שאמרנו, מעצב,
ממצבים שהם לא נעימים. בסדר, זה קורה. מצבי רוח אדם לא שולט בהם. אתה לא יכול לשלוט בזה. זה בא מהתת מודע, זה בא מכל מיני מקומות. בסדר, שאלה איך אתה לוקח את זה. אתה מנסה להמעיט בזה או שאתה נשאב לזה. לפעמים אדם אוהב את הרחמים העצמיים על עצמו. מכניס אותו למקום כזה שהוא... יש לו כאילו תירוץ כזה, טוב, אני מסכן, אני קרא לי ככה, ואכלתי אותה, ושקעתי, והפסדתי עכשיו בשוק ההון, ופה ושם. רחמים עצמיים כאלה, אדם נשאב לזה. אבל אנחנו צריכים לעצור את זה. זה בסוף זה לא מביא בריאות. זה מביא איזו תחושה כזאת של קיימות, שאני כאילו מלטף את עצמי. אבל זה לא המעגל שעליו דיברנו. זה מעגלים גשמיים. שייכים לפסיכולוגיה, לנפש הבהמית של האדם. זה תנחומי אבל. עיקר הדבר, זה הניצוץ האלוקי. זה השמחה, זה האמונה, זה הביטחון. וזה אפשרי, צריך לתרגל את זה, אדם עם עצמו, ואחרי זה לחיות ככה. זהו, זה לדעתי המסר המורכב של פרשתנו, פרשת ויגש. לא אמרתי שזה קל, אבל הכיוון, אני חושב צריך לשאוף לכיוון כזה. זה לא דרך פשוטה, כן, של שחור ולבן. זה דרך שהיא מצריכה גם מצד אחד להיות שייך לעולם הזה, וגם מצד שני לתת מקום לעולם הפנימי, וזה הממשק שיוסף מייצג, ולא סתם חז"ל אומרים שיוסף זה מידת היסוד, צדיק יסוד עולם, היסוד, כאילו הבסיס של האדם בחיים, זה הממשק הזה בין שני המעגלים, של המעגל של העולם הזה, המעגל הפנימי של האמונה. זה יסוד עולם. וזה גם הכוח להתמודד גם עם יצר המין, שהוא גם קשור ליסוד, לתכונתו של יוסף הצדיק. יוסף הצליח להתמודד עם אשת פוטיפר, מכוח הראייה הזאת. מכוח זה שהיצר הרע של האדם שרוצה כל הזמן סיפוקים, רוצה כל הזמן נהנתנות, אפשר לפצח אותו. אפשר איכשהו להתייחס אליו כדבר כזה שהוא לא מוכרח. יכול להיות שאדם נופל, יכול להיות שאדם נכשל, יכול להיות שאדם לפעמים מסתכל בדברים שאינם ראויים. אבל זה לא היסוד שלו, זה לא המרכז שלו. זה לא שהוא לא יכול בלי זה. זה היצר הרע משכנע אותנו. אי אפשר בלי זה. אתה חייב להגיע לאיזה סיפוק מסוים. זה כשאדם חי את הנפש הבהמית. זה נכון. היצר הזה הוא מאוד קשה, מאוד חזק. זה כמו אוכל. כשאדם מרגיש רעב, אי אפשר לעצור אותו. אבל אני מדבר על המניעה. אני מדבר אם יש מילוי לחיים שלנו, אז הם לא בסוף נגררים למקומות הנמוכים האלה. אדם יכול לפני כן להתמלא במשהו אחר. אם יש לו נינוחות הדעת, אם הוא מרגיש סך הכל טוב בחיים, אז הוא פחות נמשך להתמודדויות האלה, כי הוא מלא. אז אני אומר שוב, זה לא עבודה קלה. שבע יפול צדיק וקם. כל אחד מאיתנו, יש לו את הניסיונות שלו, יש לו את הנפילות שלו, אבל עיקר הדבר זה לדעת שהבחינה הזאת של יוסף היא קיימת אצל כל אחד. אפשר ואפשר לשאוף לשם ולהגיע לחיים מאוזנים. וזה הבחינה של יוסף. כמובן שיש את הבחינה של יהודה. עליה לא דיברנו בכלל. ויגש אליו יהודה. זה פסוק עוצמתי ביותר. יהודה לוקח את המושכות, הוא ניגש, הוא לא נותן למציאות לנהל אותו, הוא עומד מול מלך, הוא כאילו, מה הסיכויים שלו להצליח? הגביע נמצא אצל בנימין, הוא עצמו אמר לפני כן, שמי שימצא אצלו גביע ימות, אז השליח של יוסף הקל ואמר, טוב, מי שימצא הגביע אצלו יהיה לי לעבד, מה רוצה יהודה? כל התנאים הם נגדו. והוא מתרומם. שהוא בא עם עוצמה שלא תאמן. עומד לפני יוסף,
מדבר איתו מצד אחד במכובדות, אדוני, אדוני, אבל מצד שני הוא ניגש, כשהוא ניגש, הוא אומר, תשמע, אני לא פה משחק, אני לוקח אחריות על בנימין, ואני, כמו שחזל אומרים, היה פה במרומז גם איום, אל תתעסק איתי, כן? זה כמו עבריינים לאלף אלפי הבדלות, אבל מסבירים לך טוב טוב, מי שפעם היה לו איזה ממשק עם השוק האפור, הוא יודע שאצל החבר'ה האלה אין הנחות, אין אלוהים, במובן של, תשמע, חביבי, הכסף יגיע, לא יודע מה תעשה בשבילו, אבל הוא יגיע. אז להבדיל אלף אלפי, אלפי הבדלות על הדימוי הזול, אבל יהודה, כשהוא ניגש, חזל אומר, הוא ניגש למלחמה. זאת אומרת, אומנם הוא מדבר דיפלומטית ומכבד ועוד, אבל הוא הבהיר ליוסף, תשמע, אין פה דרך חזרה, אני הולך להילחם על זה. זו עוד בחינה, זה ממש בחינה של אדם שמוביל את המציאות, הוא לא נותן לנהל אותו, גם במציאות שכביכול אין סיכוי, הוא ניגש, הוא מנסה, הוא משתדל, לא מאבד את התקווה. זהו, אז הנביא אומר שבסוף הוא ייקח, הקדוש ברוך הוא מצווה על הנביא, לקחת שני חלקים של עץ, לקרב אותם, עץ יהודה ועץ אפרים, אפרים זה בחינה של יוסף, שיהיו אחדים בידיך. בסוף, גם אצל כל אחד מאיתנו, יש בחינה של יוסף, צדיק יסוד עולם, ויש בחינה של יהודה, יהודה אתה ידוך אחיך, יהודה הודה, יהודה הוא בעצם שייך למלכות, בחינה הזאת שאדם באמת שייך לבן מלך. אבל זה עבודה, עבודה פנימית, לשכנע את עצמנו שזו הנקודה המציאותית. באמת, ככה ראוי לו ליהודי לחיות. לא להתפעל יותר מדי מבחוץ, לא להתפעל מכבוד, מכסף, מכל מיני עוצמות אחרות. תמיד לשים מול עיניו שהביתי השם לנגדי תמיד, גם בבחינה של יוסף, גם בבחינה של יהודה, ובשם השם נעשה ונצליח בעזרת השם.